לכם לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד כל הדברים המעניינים שקרו היום, אבל קודם זה. גם אם תחפשו ממש טוב בערוצי הטלוויזיה הישראלים, לא תמצאו התייחסות לתמונות המזעזעות האלה שמצאו היום מתפללי בית הכנסת מבשר שלום במבשרת ציון. ארון הקודש חולל, ספרי קודש הושלכו על הרצפה, קופת הצדקה ותשמישי קודש הושחתו, ביזוי קודשי ישראל. שמעתם על זה משהו? כמה אנשים עכשיו צריכים לצום שלושה ימים באבל? כמה היינו מזדעזעים אם התמונות האלה היו מגיעות אלינו מבית כנסת בגרמניה? אבל לא, זה כאן במבשרת ציון ובכלי התקשורת שתיקה מוחלטת. חילול בית הכנסת במבשרת מגיע יום אחרי שבפתח תקווה חוללו שני בתי כנסת בעיר, חן הצפון ואהבה דניאל. האם זה בגלל שנאה ליהודים דתיים או לדת? האם זה קשור להסתה של מפלגות מסוימות או מפלגה מסוימת כנגד הדתיים? אני לא יודעת. כבר היינו בעבר לפני כ-10 שנים תא של צעירים שמגדירים את עצמם נאונאצים בפתח תקווה, וגם אז, אני זוכרת, הם חיללו בתי כנסת בעיר. אני מניחה ומקווה שהמשטרה תגיע לאותם פושעים. אבל יש לי רק שאלה קטנה. איך זה למען השם שלא שמעתם על הביזיון הזה? האם עד כדי כך גס ליבנו? כלי צנוע היה לנו ונתבזה באבוננו. ועכשיו, לשאר חדשות היום. פותחים בהתמודדות עם מגפת הקורונה. הממשלה החליטה ערב פה אחד להאריך את הסגר ב10 ימים נוספים עד לסוף חודש ינואר, וקבעה חובה על הצגת תוצאה שלילית של בדיקת קורונה 72 שעות לפני המראה לארץ. ראש הממשלה נתניהו התייחס היום בישיבת הממשלה לצורך הדחוף בשמירה על הנחיות הסגר והערכתו. נכון, הרבה יותר קל להתעלם מהזינוק האדיר בתחלואה, פשוט לפתוח את הכל. אבל זה יעלה בחיי אדם רבים. אני לא שם, אף פעם לא הייתי שם, אף פעם לא יהיה שם. מה שחייב להנחות את כולנו זה הצלת חיים ומניעת קריסת מערכת הבריאות. שום שיקול אחר. אני יודע שזאת החלטה קשה לרבים מאזרחי ישראל, אבל נדרש כאן מאמץ אחרון, מאמץ משותף של כולנו, כדי לצאת מהקורונה, להציל חיים. אני מצפה מכולכם לשים את החיים לפני הכל ולתמוך בהחלטה הנכונה. אני קורא לכל האזרחים, גם אלה שהשתתפו אתמול בחתונה השערורייתית בבני ברק, להפסיק להפר את החוק. כן, לצערנו התחלואה מוסיפה לזנק. ביממה שחלפה נדבקו בנגיף למעלה מ10,000 חולים חדשים. כעת נראה שיש גם סיכון לנשים בהיריון שעלולות לסבול מסיבוכי המחלה. משרד הבריאות הנחה כבר הערב את קופות החולים להתחיל לחסן נשים בהיריון ללא קשר לגילן. עוד בעניין הקורונה, לנוכח האירועים האחרונים של הפרת ההנחיות במגזר החרדי, קוראים רבנים בכירים ונבחרי ציבור מהמגזר לשמור על הנחיות הסגר במלואן. הנה דברים שפרסם היום יושב ראש סיעת דגל התורה, משה גפני. אנחנו לצערנו הרב נמצאים במצב של פיקוח נפש ממש. אני לא זוכר מקרים שבהם מרן שר התורה הרב קניבסקי ומרן הרב אדלשטיין אמרו לסגור תלמודי תורה. המציאות הזאת של חתונות, שצריך לעשות את זה רק על פי ההנחיות של משרד הבריאות, הנושא של נשים בהיריון שנמצאות בבתי חולים, המציאות הזאת היא מציאות קשה מנשוא שמחייבת את כולם ללא יוצא מן הכלל לעמוד בהנחיות של משרד הבריאות. לשמור על ההנחיות, ואני מציעה שלפני שאתם שמים מסכה, פשוט תאמרו בכוונה לשם מצווה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, ואז תשימו את המסכה. אולי זה יזכיר לנו כמה חשובה הקפדה על ההנחיות, אפילו על פי ההלכה. בתוך כך, המסע ומתן בין משרד האוצר ובתי החולים הציבוריים התפוצץ היום, והחל ממחר יצמצמו בתי החולים הציבוריים את פעילותם והחלו בעיצומים. ממתי מאבק מנהלי בתי החולים נמסר שנציגי האוצר מסרבים לדון בהסדר קבוע, וכי הם קוראים לראש הממשלה ולשר האוצר ישראל כץ להתערב באופן מיידי במשבר לפני קריסתם המוחלטת של בתי החולים הציבוריים. עוברים לענייני ביטחון, רקטה שוגרה הערב מצפון רצועת עזה ונפלה בשטח פתוח בצד הישראלי של הגבול. לא היו נפגעים, מעדכן פרשננו לענייני צבא וביטחון קובי פינקלר.
שוב, הערב הזה שיגור של רקטה אחת מתוך רצועת עזה לעבר שטח ישראל. הרקטה מתפוצצת סמוך לגדר המערכת, לכן גם לא הופעלה אזעקת צבע אדום, פשוט כדי לא להפר את השלווה, לא להעיר את התושבים במרחב הזה. כל ההתראה הייתה באפליקציה ביישומון של מספר תושבים בודדים שגרים ממש סמוך לגדר. גם אין ברוך השם נזק ואין נפגעים, אבל אם שלשום רק דיברנו על כך ששתי הרקטות ששוגרו לעבר אשדוד היו כתוצאה מברקים, כאן הערב הזה אין סיבה כזאת, ישנה ודאות, ולכן מן הסתם גם נשמע על תקיפות צהל במרחב הזה בשעות הקרובות. לילה טוב. למחאת ההתיישבות הצעירה, שזוכה גם היא להתעלמות די גורפת מכלי התקשורת, ראש המועצה האזורית שומרון, יוסי דגן, התמוטט היום באוהל המחאה למען הסדרת ההתיישבות הצעירה, אוהל שנמצא מול משרד ראש הממשלה בירושלים. אחרי ששבת רעב במשך שבוע, צוות מד"א פינה אותו לבית החולים. נזכיר שבשבוע שעבר התמוטט שובת רעב נוסף במאהל איתי זר, שראיינו אותו כאן. אגב, שמעתם על זה סיקור תקשורתי נרחב? פחות. אם הם היו שובתים רעב על סגירת מכוני הכושר או המסעדות, הם כבר היו מקבלים ראיונות בכל במה אפשרית. נזכיר, מאות משפחות, אלפי ילדים בשומרון, וגם בדרום הר חברון, בשיח חורף, ללא מים וחשמל מסודרים וללא מרכיבי ביטחון בסיסיים. בפוליטיקה, ספירת הקולות לבחירות לרשות הבית היהודי הסתיימה, וחגית משה, המתמודדת מול ניר אורבך, זכתה ברשות המפלגה. אנחנו נקווה להיות איתה ממש עוד מעט. במקביל, חבר הכנסת סמוטריץ' קרא לאיחוד בין מפלגת הבית היהודי למפלגת הציונות הדתית. מזג האוויר, נכון. האם יהיה שלג בגוש הציון ובצפת מחר? לאחר יממה גשומה וחורפית. מצפה לנו מחר יממה חורפית אפילו יותר. הנה התחזית של נחום מליק, חזאי חברת מטאוטק. מזג האוויר הסוער שפוקד בשעות האחרונות את הארץ צפוי להחריף הלילה. הגשמים עשויים להתחזק, להיות מלווים בסופות רעמים, במשבי רוח חזקים ואף בברד. מחר, עם חדירה של אוויר עוד יותר קר אל האזור שלנו, הגשמים צפויים לרדת מהצפון ועד הנגב, מלווים בברד ובמשבי רוח חזקים ואף בסופות רעמים. הטמפרטורות צפויות לרדת בצורה ניכרת, ובהרי הגליל הגבוהים, הר מירון, הר כנען וצפון רמת הגולן, קיים סיכוי לשלג. ייתכן אף שלג קל גם באזור של ההרים הגבוהים בשומרון, באזור חברון, קריית ארבע, ואולי גם כמה פתיתים במקומות הגבוהים בירושלים. שמעתם? אולי שלג בגוש הציון, זה כיף. אני פשוט נהנת מזה. לסיום, רגע של נחת, תיעוד מרגש שהגיע לידינו מישיבת מצפה רמון. תלמידי הישיבה שמעו שהם לא יוכלו לשוב לביתם בעקבות הסגר עד ט"ו בשבט. הייתם חושבים שהם מיד התקשרו לאימא לבכות שהם מתגעגעים לאוכל ולבית? אבל זאת הייתה התגובה שלהם, הנה. זהו, עד כאן עדכון חדשות היום, ועכשיו מצטרף אלינו כתבנו הפוליטי, הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, ערב טוב, שרה. אז הדבר שממש עכשיו קרה, זה ספירת הקולות, סיום ספירת הקולות בבית היהודי, יש לנו ראשת מפלגה. כן, סוף סוף יש יושבת ראש חדשה למפלגת הבית היהודי, יושבת ראש המפלגה הראשונה, מלבד אורלי לוי, אבל מי שכן צפוי להיות בכנסת הבאה, אז כמובן חגית משה ניצחה את ניר אורבך. אני חושבת שזאת, אני בטוחה שזאת הפעם הראשונה שמפלגת הבית היהודי, המפדה לגלגולי השונים, מקבלת ראשת מפלגה ולא ראש מפלגה, שזה גם כן, יפה. ללא ספק, וגם הניצחון לא היה על חודו של קול. ואני יכול להגיד שאנחנו גם בשעות מוקדמות יותר אמרנו שהסיכוי שזה יקרה הוא קטן מאוד, בהחלט. אני לא יודע אם להגיד את זה כסנסציה, אבל ניצחון מפתיע של חגית משה, והיא כאמור... חבל שלא שאלת אותי, אני הייתי אומרת לך שזו לא סנסציה. נו, חבל שאנחנו לא בקשר, אבל כן, ללא ספק אני יכול להגיד שגם היום בריאיון, אצלנו ממש כאן, שהתראיינה בזמן כנסת עם יערה זרד, היא אמרה שהטלפון הראשון שלה
במידה והיא תזכה, יהיה לבצלאל סמוטריץ', אנחנו מדברים עם מקורבה ומחכים לשיחת הטלפון. בוא נבין רגע אבל את המשמעויות מעבר לעובדה שהיא בעצם לקחה את המפלגה. ברור היה שאם ניר אורבך, שהוא בעצם בשנים האחרונות הבוחש המרכזי במפלגה, היה לוקח את רשות המפלגה, המפלגה הזאת, הבית היהודי, הייתה הולכת לחבירה עם בנט, אחרי שבנט ושקד עזבו את המפלגה. חגית משה זה בעצם ניצחון, נקרא לזה המפדלניקים הוותיקים, שאולי כאבו את מה שקרה למפלגה בשנים האחרונות. כן, ללא ספק אני מסכים איתך בכל מילה, ואני אף מגדיל ואומר שיש אנשים שאפילו התבטאו הערב שאמרו שבזמן שנפתלי בנט סגר דילים עם אביר קרא והשולמנים, אז היה מי שעבד לטובת חגית משה, ואני יכול להתקן שממש עכשיו יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' הרים טלפון לחגית משה, ברך אותה על ניצחונה, והם קבעו להיפגש כבר מחר לפגישה שבה כנראה הם יסכמו את הדרך המשותפת. יפה, אז החיבור הזה בעצם משאיר את בנט בצד, כלומר אם הם מחליטים ללכת בלי בנט, מה שכך נראה, הם יכולים להיות חזקים אפילו יותר מבנט, כמו שאנחנו ראינו שהמפלגה הזאת, החיבור הזה של איחוד לאומי בית יהודי, כבר הגיע להישגים גבוהים יותר כשבנט עוד חיפש קולות בפחים. כן, חשוב להזכיר ולהגיד שבמועד א' של בחירות מרץ 2019, אז נפתלי בנט לא עבר את אחוז החסימה, ושכן עברה זה הציונות הדתית עם רפי פרץ ועם בצלאל סמוטריץ', שבסופו של דבר, על פי כל סקר שיש, בין אם זה פנימי ובין אם זה רשמי, איחוד של הבית היהודי עם האיחוד הלאומי, ובטח עם מפלגות כמו יחד עוצמה יהודית ונועם ועוד, יכול להניב בהחלט משהו כמו 6-7 מנדטים. ונתניהו בונה על זה. נתניהו מאוד מאוד בונה על זה, כי אם באמת איחוד כזה יביא 7 מנדטים, והחרדים יביאו את ה-17 מנדטים שהם הביאו רק בבחירות האחרונות, לא התחזקו אפילו לא במנדט אחד, אנחנו כבר מדברים על 24 מנדטים, שבצירוף של עוד 36 מנדטים שהיו רק בבחירות האחרונות, אז אנחנו מדברים כבר על אזור ה-60 מנדטים, שאת זה נתניהו קונה ממש כאן ועכשיו, כי להביא אריק במרכאות, זה לא תהיה משימה מורכבת עבורו, שאני מדבר על גדילה של הליכוד, כפי שהם טוענים שיש בסקרים פנימיים של 40 מנדטים, זאת אומרת שיכולה להיות ממשלת ימין ללא בנט, וללא גדעון סער, ובטח שלא עם יושב ראש האיחוד, סליחה, עם יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, אז באמת זאת השאיפה של נתניהו, שעל פי מקורביו כך פעל לניצחונה של חגית משה, בהחלט ניצחון מרשים הערב, לכל מי שהציונות הדתית האמיתית והוותיקה בהחלט חשובה לו. בהחלט מעניין, צריך גם לומר, המפלגה הזאת, הבית היהודי ספגה מכה אחר מכה, גם הרב רפי פרץ שהוצנח מבחוץ כדי לנסות לשקם אותה, לא באמת הצליח. יהיה מעניין לדבר על למה ומה הקשר של... אגב, הרב רפי מראשונה מברכים לחגית משה הערב, שאומר בשמחה, אני אעביר לך את השרביט ומאחל לך דרך צלחה. טוב, אנחנו ננסה להשיג אותה, אם היא מתכוננת לנאום שלה. על הקו, חגית משה איתנו? חגית איתנו? אוקיי, אנחנו ננסה להשיג אותה. בואו נדבר רגע על מה שקורה במפלגות השמאל. כרגע ממשיכים להסף כל מיני מועמדים לרשימות, עדיין אנחנו לא רואים איזשהו ייחוד. כן, פרופסור רון זליכה היום בשעת אחר הצהריים למעשה הציג את מפלגת הפרופסורים, נרצה, פרופסור יורם יובל וכל מיני פרופסורים כאלה ואחרים, אנשי מקצוע שמצטרפים למפלגתו. כרגע לפי מה שאנחנו מבינים יש איזשהו מסע ומתן יחסית מתקדם בין חולדאי, איש שמאל מובהק, לבין בוגי יעלון, ובאמת לפי מה שאת אומרת, מפלגות השמאל, אני יכול באמת להיות ערב למילותיי, אנחנו מוקלטים כאן, בשבועיים הבאים יהיו ייחודים, בין אם זה מגה ייחודים לאיזושהי רשימה אחת גדולה שאולי יאיר לפיד ככה
יצליח לכנס תחת כנפיו, ובין אם זה מספר ייחודים קטנים שלכל הפחות יציפו את כולם מאז אחוז החסימה, זה יקרה. השמאל לא מאבד מנדטים, ואם יורשה לי, אז ממש ברגעים האלה, דונלד טראמפ בנאום הפרידה שלו, חשוב שגם את זה אנחנו ככה נביא לצופים שלנו, אומר כל האמריקאים הזדעזו מהמתקפה על הקפיטול, נתפלל להצלחת הממשל החדש, זה קורה בעוד פחות מ-24 שעות, כמובן דונלד טראמפ לא יהיה חלק מטקס חילופי הממשל. שזה בניגוד למסורת, בדרך כלל הנשיא היוצא נמצא בטקס ההשבעה של הנשיא שמחליף אותו, טראמפ עומד לעזוב את הבית הלבן קודם לכן. כן, הוא עומד לעזוב קודם לכן את הבית הלבן, ולסוע לאחוזת הנופש שלו שהיא מפוארת בכמה רמות מעל הבית הלבן, הוא מתקשה. להשלים עם ההפסד. חשוב לציין שוושינגטון כרגע מוכרזת כשטח צבאי סגור עקב חשש של עימותים והפרת. כן, אנחנו נדבר על זה בהמשך. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. לא הצלחנו לדבר עם חגית משה. אולי עוד נצליח. תודה רבה. היא מצפה לנו. כן. אז אנחנו לפרסומות כבר חוזרים. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו עכשיו שניים, יששכר זלמנוביץ', כתב פוליטי של רדיו קול ברמה. לילה טוב לך, יששכר. לילה טוב. ולילה טוב לאילון זרמון, יושב ראש זרמון גרופ. שלום. לילה טוב. שלום, לילה טוב. בואו נדבר על התמונות הבאמת מרגיזות שצולמו בבני ברק השבוע. חתונה ובה 700 איש שמתכנסים בסגר, בואו נראה את התמונות קודם כל. חתונה של חסידות קרצ'נף. נתחיל איתך, יששכר, כשאתה רואה את התמונות האלה, בוא תגיד לי מה זה עושה לך. קודם כל, כמי שמן הסתם הרבה פעמים מתווך את החברה החרדית, וגם איך אתה מסביר את זה. תראי, הסבר אני לא יוכל לתת לך על המורות שראינו אתמול. אבל אני יכול להסביר לכם תחושות שהיו בכל אופן לי באופן אישי אתמול. כשאני רואה את התמונות האלו, אני בעיקר כאוב, מאוד כאוב, כי אני מכיר הרבה מאוד סיפורים אצלנו במגזר, אצלנו במגזר החסידי, אצלנו בחסידות, על אנשים, נשים וצעירים שחולים במצב לא טוב, חלקם מאושפזים במחלקות טיפול נמרץ, במצב קשה. אני לא מצליח להבין את ההיגיון מאחורי החתונה הזאת. מוסדות חינוך, אפשר להתווכח, אפשר להגיד זה אידיאולוגיה, זו ציפור נפשנו, חתונות ממש ממש לא. אני לא מעביר ביקורת על האדמורים, בסופו של דבר זה ההחלטה של האדמור מקרצ'נף והאדמור מדורג, שזה גם הנכד שלו בחתונה הזאת, לערוך את החתונה הזאת. אני לא מתיימר להבין מה היה השיקולים שלהם בהחלטה הזאת. אני כאוב בגלל האנשים שנמצאים שם, עצוב לי בגלל ההסתתה שהם עוברים עכשיו בגלל זה, הם צודקים שמסיתים נגדם, הכל טוב ויפה, אבל בסופו של דבר מדובר בבריאות של כולנו, מדובר בבריאות שלי, מדובר בבריאות שלהם, מדובר בבריאות גם של אותם חילונים שכביכול עכשיו הם מואשמים בהסתה נגד החרדים, חלקם בצדק, חלקם שבלא, אבל בסופו של דבר זה בעיקר בעיקר עצוב. לי בכל אופן אישית, זה התחושות שעוברות כן. לי אתמול כשאני רואה את התמונות האלו. אילון, אם נסתכל על זה בהיבט של יחסי הציבור, זה ממש יריעה ברגל, כי הייתה איזושהי תחושה, לפחות בסגר הראשון, של התקרבות בין המגזרים, צהל נכנס לבני ברק, שרים אחד לשני, הייתה איזושהי תחושה שנופלות חומות, ופתאום הדבר הזה מאוד מאוד מרחיק. כן, אבל הבעיה הגדולה יותר מהזווית שאני מתייחס אליה, זה העובדה שיש כאן תחושה בכלל, באופן כללי, של איבוד יכולות של המדינה לחוף חוקים. עזבי את הבדלנות של החרדים באופן כללי. יש כאן משהו כן, למרות שצריך להגיד, זה לא החרדים, זה קבוצות מסוימות כדי שלא נצא מכלילים, כן. אוקיי, מצוין. רק שאת יודעת, למגזר הכללי יש כרגע במה להיאחז בטענות שיש לו, והטענות לא רק מופנות כלפי החרדים, אלא מופנות כלפי הממשלה. וברגע שקורה מצב כזה שרואים חתונה מהסוג הזה והממשלה לא מצליחה לאכוף, אני יכול לומר לך שזה היה, זאת שיחת המסדרון, זאת שיחת הזום היום בכל המפגשים והישיבות שאני עברתי.
מכיוון שיש כאן תחושה שזה באמת לא משנה אם ניכנס עכשיו לעוד סגר, פחות סגר. יש אלה שמקפידים על החוק, הכל טוב ויפה, הם ישלמו את המחיר, הם יסתובבו עם מסכות, הם לא יתקהלו, אבל זה לא משנה, כי כל התחלואה שעולה זה דווקא אצל אלה שמצפצפים על החוק. ואלה שמצפצפים על החוק מייצרים מצב שכולנו משלמים על זה, אבל הממשלה היא זו שמשלמת על זה יותר מהכל. מכיוון שיש עיבוד בציבור, ביכולות של הממשלה להביא לכדי מצב של סיום המגפה. יששכר, אני בטוחה שגם אתה חשבת על זה, איך כן צריך לשנות את התמונה הזאת? כי אנחנו לא רוצים לראות תמונות מזעזעות כמו שראינו בחתונה ההיא בגבעת זאב, של פינוי חתונה ואלימות ודם וכולי. אנחנו גם לא רוצים לראות תמונות כמו אותו שוטר שבא לקבל ברכה בביתר מהאדמור בהתכנסות של בלז. איך אתה חושב שכן אפשר להביא לשינוי? קודם כל, להתכנסות של חסידות תולדות אברהם יצחק, שהיא לכתחילה חסידות ששייכת לזרם הקיצוני של מאה השערים, אבל אני חושב שהדבר הוא אכיפה, ואני אגיד לך את זה כך, גם ההיבט הפוליטי, בסופו של דבר הנציגים החרדים בכנסת מתנגדים להעלות את הכנסות, ואחרי שזה אושר כמובן בממשלה, זה תקוע כרגע בכנסת, בגלל שבצדק, בזמן שיש חלק מהרבנים שמתירים לפתוח את תלמודי התורה בניגוד להנחיות, הם לא יכולים לתמוך ביד השנייה בעלאת הכנסות כשהם מודעים לכך שהדבר יגרום לגל של כנסות. אבל אני טוען, אל תעלו את הכנסות. אתם יודעים מה? אל תעלו את הכנסות. רק הכנסות שכבר קיימות. למה משטרה אוכפת במודיעין פחות בהרבה מאשר בתל אביב, מאשר במקומות אחרים ששם התחלואה נמוכה? למה משטרה לא נכנסת לרחוב במקומות חרדים? אני באמת לא מבין מה הבעיה. איפה השר אוחנה בעניין הזה? הוא מפחד ממה? הוא מפחד, מתמונות שהוא כביכול, האמת שכן. האמת שכן. אלה תמונות שבסופו של דבר גם יכולות לצאת משליטה. בסדר, אבל גם לא נעים, אבל גם כל מלחמה, גם לא נעים לראות חיילים נכנסים למחנה פליטים. אבל מה לעשות? זה חלק מהביטחון למדינת ישראל. כמו שיש ביטחון צבאי שחיילים נכנסים להגן על הביטחון שלנו בכפרים הערביים, בלי להשוות כמובן, צריך להכניס שוטרים לשכונות החרדיות, לאכוף את ההנחיות. אגב, אני לא אומר שלעשות אכיפה בררנית נגד חרדים, אבל שווה ושווה, לא יכול להיות שיש אכיפה מאוד מאוד גדולה אצל החילונים, ויש אכיפה חלשה מאוד אצל החרדים, ובסופו של דבר זה פוגע בנו. אני אומר לך, אצלנו יש תחלואה, אצלנו יש צעירים שחולים, אצלנו יש נשים, אני מכיר נשים הריוניות שנמצאות במצב קשה, מאושפזות, מונשמות ומורדמות, זה פוגע בנו. המשטרה בסופו של דבר יכולה להגיד שזה פוליטי ומפחדים מהתמונות, אבל אם המשטרה צריכה להיות, לשמור על הביטחון של האזרחים, כן. היא צריכה לשמור על הביטחון של האזרחים גם כשזה לא נוח לה. כן, בהחלט. טוב, נראה איך זה יתפתח, אני בטוחה שיהיו לזה גם משמעויות במערכת הבחירות, בכלל מערכת הבחירות נשענת, אם היו לנו כל מיני מערכות בחירות, זה היה על איראן, ואם זה היה על המערכת המשפטית, ברור שעכשיו מערכת הבחירות תהיה סביב הקורונה, על כל ההיבטים, ואנחנו כבר רואים 63 ימים לבחירות, כל מפלגה שהיא, זה הנושא שהיא מדברת עליו. בואו נראה דברים שאומר היום גדעון סער. אנחנו לצערנו הרב נמצאים במצב של פיקוח נפש. אני חושב שלא ניתן לשחרר במצב הקיים של התחלואה והתמותה, לא ניתן לשחרר לחלוטין ממגבלות, אבל אני חושב שהטיפול של הממשלה הוא כושל. מצד אחד, תסתכלי מה קורה באוטובוסים. אתה מסתכל על האוטובוסים לכאורה חצי תפוסה, למעשה לא בתחנות ולא באוטובוסים עצמם שהם סגורים, בטח במזג האוויר הקר שיש פה עכשיו בירושלים, תסתכלי. צפופים, אין לי שום ספק שבאוטובוסים יש מדגרת הדבקה. כן, אז אילון גדעון סער אומר שהטיפול כושל, נפתלי בנט, אנחנו כבר יודעים, הוציא ספר שלם על איך לטפל בקורונה. עכשיו הוא אומר, אני אמרתי מזמן שצריך לסגור את, או לעשות בדיקות בנתב"ג. בסגר השני הוא אמר שצריך לפתוח את הסגר, אבל לא משנה עד כמה אנחנו הולכים לראות שזה יהיה הנושא, ועד כמה זה באמת ישפיע בסופו של דבר גם על הבוחרים.
אני רוצה לתקן אותך. שלוש מערכות הבחירות האחרונות לא היו על שום דבר, אלא על רק לא ביבי או כן ביבי. כלומר, את דיברת על איזשהם אג'נדות, אני לא זוכר שהייתה איזושהי אג'נדה. האג'נדות שנקבעו, וזה אג'נדות שביבי קבע, ורק הוא זה שקבע. וכל האלטרנטיבה הייתה לא אג'נדה אלטרנטיבית, אלא צעקות כמה ביבי הוא דמון שצריך להעיף מהשלטון. בואי נדייק. גם בפעם הזאת, הפעם זה אפילו אף יותר חמור מבעבר, כאשר האג'נדה שנמצאת על השולחן, בין אם זה ביבי החליט או לא ביבי, היא אג'נדת הקורונה, אבל היא זה רק כלי, אתה אומר. זה רק כלי. האג'נדה הקיימת אפילו הוקצנה במערכת הבחירות הזאת, שגם מתוך המפלגה שלו קמו אלטרנטיבות כמו גדעון סער, גם מתוך המחנה שלו, בנט, שתמיד היה לצידו בבחינת ההצהרה שהוא יישב עם ביבי, גם הוא זה שמתנגד. כלומר, הסחף של רק לא ביבי שהפתיע את כולם בהתחלה עם ליברמן, עבר ל... אני לא מתייחס לשמאל כמובן, אלא כן. מתוך מחנה הימין, התחיל מליברמן, ליברמן, סער ובנט עכשיו. עבר לסער, עבר לבנט. אז האג'נדה, כמו שהייתה עד עכשיו, האג'נדה הכללית היא רק לא ביבי. הם ישימו על השולחן, אני לא בטוח שכדאי להם לשים על השולחן את הקורונה, מכיוון שהקורונה נתפסת הצלחה בקרב מצביעי... זה כאשר מצביע הימין, ובכלל, באופן כללי, יש יותר ויותר סחף לעניין שביבי הצליח להביא לכאן את החיסונים יותר מהר מכל מקום בעולם. הוא הצליח להטעות אותם שוב באג'נדה ברורה ומובהקת, שאם ידברו כאן על הקורונה, ביבי יצא עם ידו על העליונה. הם חייבים לנסות למצוא לעצמם איזושהי אג'נדה אחרת, אנחנו נמצא את עצמנו פחות או יותר באותו מצב כמו בשלוש מערכות האחרונות. כן, יששכר, איך אתה רואה את הדברים, ואולי גם תביא את ההיבט של המפלגות החרדיות, מנסות, יהדות התורה רוצה לשבור את תקרת שמונת המנדטים השיא שלהם, ולהגיע אולי אף לתשעה מנדטים. יכול להיות שדווקא הכיתוב והתחושה של מיעוט נרדף תסייע להם להשיג יותר קולות. את כבר הלכת למקום של תשעה מנדטים, אני מקווה שהם יודעים שיש להם את השמונה הראשונים, נראה לי שקצת המצב שלהם לא כזה טוב. תסביר למה. יש גם כעס, אני אסביר לך, כי יש כעס מאוד גדול בתוך הציבור החרדי על ההתנהלות של החכים החרדים בזמן הקורונה. תראי, אצל שס העניינים קצת אחרת, שס אני כן חושב ומעריך שהם אולי אפילו יחזקו את הכוח, אולי אפילו בעזרת תוכנה ממוחשבת שיש להם, שמפלחת את הנתונים בזמן אמת, יצליחו אפילו להגיע אולי לעשרה מנדטים, וואו. אבל אצל האחות האשכנזית, אצל יהדות התורה, הדברים קצת נראים אחרת, גם בגלל מחלוקות שיש בין אגודת ישראל, בתוך אגודת ישראל, בין עשייה המרכזית לשומעי אמונים, זה בין ליצמן לפורוש, מה שנקרא בעברית, הדבר יגרום להרבה מאוד מצביעים, להורדת המוטיבציה של המצביעים, אולי לצאת להצביע, חסויות גדולות כמו בלז אולי, במידה וההסכם שיוצג להם בסופו של דבר לא יתאים להם, אולי לא כולם ילכו להצביע, ובסופו של דבר אותם כמה אלפי קולות בודדים יכולים להוביל אותם אל מתחת לשמונה מנדטים. אתה רואה נהירה של מצביעים שמה שנקרא החרדים החדשים עם החולצות התחלת ולא הלבנות שהולכים להצביע לבנט למשל? או אולי לסמוטריץ'? תראה, אני בעיקר סמוטריץ', אני שומע בעיקר את סמוטריץ', אבל הדבר הוא שאני שומע יותר את סמוטריץ' מדבר על האפשרות, זאת יותר מה שלושה חרדים עם החולצות הכחולות מדברים על זה, ולכן זה מוזר, אבל אני חושב שבסך הכל, הערכה האישית שלי, אף פעם לא בדקתי את זה, אבל הערכה האישית שלי שבסך הכל יש מנדט וחצי בערך של חרדים שמצביעים למפלגות שהן לא חרדיות, אבל לכל המפלגות, זאת אומרת, בוא נגיד בערך 40 ומשהו אלף מצביעים חרדים, שמצביעים לליכוד, לבית היהודי, כן. לימינה, למרץ, לא משנה איזה מפלגה שתרצי, אבל לא, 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 לא לסמוטריץ' עצמו. כן. עכשיו גם סמוטריץ', אם הוא יעשה קמפיין ממוקד למטה החרדי,
אז ביהדות התורה ישיבו מלחמה ויפתחו כמובן מטה שיפנה לציונות הדתית. כן. טוב, בואו נדבר בזמן שנותר לנו על מה שקורה בשמאל. שמולי הודיע שהוא לא מתמודד על רשות העבודה. נדמה שאפשר להגיד למרב מיכאלי מזל טוב. אולי אחרי חגית משה שעומדת בראש, נבחרה היום להיות בראש מפלגת הבית היהודי, אז עוד אישה שעומדת בראש מפלגה. אבל זה לא הרבה, מפני שאלה מפלגות שלבד לא עוברות את אחוז החסימה. אפילו הישראלים של חולדאי בקושי עובר את אחוז החסימה. אנחנו רואים כל מיני שמות שמצטרפים לזליחה, ליעלון וכולי. בסופו של דבר, אילון, הם חייבים להתאחד, או שאם הם רוצים לעשות את העבודה קלה לנתניהו שישארו ככה? תראי, הפיצול ההיסטרי בשמאל או בשמאל מרכז משחק כמובן לטובת נתניהו, שגם הוא דרך אגב יש שם לא מעט פיצולים, בואו נזכור, כן? רק ששם באמת עוברים את אחוז החסימה בגדול. במפלגות השמאל, בין אם זה תנופה ותלם וישראלים, התקווה, לא, איזה התקווה? התקווה זה גדעון סער. כן, בסדר, גם רק לא ביבי, רלב מה שנקרא. רלב, כן. אבל כל מפלגות השמאל, זה גם מצחיק אותי שאת פותחת את הידיעה בזה ששבולי לא התמודד על רשות מפלגת העבודה, זה כמו שפרץ אמר שהוא לא יהיה עכשיו, הוא לא יהיה חבר כנסת, ברור שהוא לא יהיה, מכיוון שאף אחד כבר לא מצביע לעבודה, והעבודה סיימה את דרכה, והעבודה יכולה לחבות את האור, מרב מיכאלי כנראה זאת שנבחרה לחבות את האור. אני לא רואה שום צורה שהיא תיכנס לכנסת, גם אני לא מוצא מי שיכול לאסוף את הזה, ואיזשהו ערך, איזה ערך אלקטורלי בכלל יש לה. אולי אם הם יחליטו באופן עצמאי לעזוב את המפלגה ולהצטרף כאנשים עצמאיים נגיד ליש עתיד, אז יהיה לזה כוח. אבל אני חושב שגם יאיר לפיד, שהוא סבא אכזבות בבחירות האחרונות, הוא לא ייתן לדבר הזה להכניס אליו מפלגות נוספות, אלא אם אני מעריך שאם הוא יחבור, הוא יחבור לאנשים. כלומר, אנשים יבואו אליו. מעניין, אלה שתי מפלגות היסטוריות, העבודה והבית היהודי, בנות 100 שנה, עם מרכזי מפלגות וחברי מרכז וסניפים וכולי, שניהם נטשו אותם פרצים, הרב רפי פרץ ואמיר פרץ, ונשארו שם אנשים לאסוף את השירים. כן. אולי דווקא הבית היהודי יקבל כאן איזשהו בוסט, אבל הבית היהודי חייב כמובן להתאחד. כן, ברור. אני רק אומר שהישראלים, התנופה, שלח וכל החבורה הזאת, היא חבורה חסרת כוח אלקטורלי אמיתי, ואני לא מוצא מי באמת יוכל לקחת אותם תחת כנפה, והאם בכלל כדאי לו. כי אנחנו רואים שעל פי הסקרים הם לא מביאים באמת מי יודע מה מנדט. ולפיד לא ירצה הרבה אמביציות תחתיו. אוקיי, אילון זרמון, יששכר זלמנוביץ', תודה רבה שהייתם איתי ושיהיה לכם לילה טוב. תודה רבה. נתראות. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו ולקראת השבעת ביידן מחר, אנחנו בשאל את המומחה עם קרוליין גליק, סופרת, פובליציסטית בישראל היום ובניוזוויק. שלום לך, לילה טוב. לילה טוב, שרה, מה שלומך? בסדר גמור. בוושינגטון, סביב גבעת הקפיטול ובכלל, נמצאים 20,000 חיילים, או 26 אפילו אלף, כך שמעתי. כן, מה הולך שם? עיראק ואפגניסטן גם יחד. כן, מה קורה? איך את מנתחת את מה שקורה עכשיו? אני לא כל כך ראיתי איזשהו הסבר בכלל על הנוכחות הצבאית המטורפת, חסרת התקדים הזאת בוושינגטון לקראת ההשבעה. ולצערי, אני חושבת שזה חלק מסע גם הפחדה וגם השתקה שהדמוקרטים כיום עורכים על הרפובליקנים, כנגד הרפובליקנים. תסבירי.
זה לא, מבחינה ביטחונית, בטיחותית, אין לזה הצדקה. לא שאני יכולה להבין, הרי גם אם אנחנו נשווה את מה שהיה במאומה בגבעת הקפיטול בשישי לינואר, לכל המאומות שהיו ברחבי ארצות הברית במשך חצי שנה, כתוצאה מהאלימות של השמאל, אז אין השוואה, והם לא הכניסו את המשמר הלאומי לתוך הערים האמריקניות ברוב המקרים, כדי לדכא את המאומות שם, שגרמו... בואי נזכיר מה היה שם אז במאומות. זה היה ביזה והרס שנעמד במיליארדים של בעיקר רכוש פרטי, אבל גם רכוש ממשלתי, הם הטילו מצור על בית משפט פדרלי בפורטלנד, אורגון. הם השתלטו על ארבעה רחובות של סיאטל והכריזו על מדינה עצמאית. הם תקפו את הבית של ראש העיר של מיניאפוליס, הם שרפו תחנת משטרה במיניאפוליס. אני זוכרת אפילו ניסיון דריסה, נכון? ניסיון דריסה של שוטרים. 700 שוטרים שנפצעו, עשרות אנשים שנהרגו במהלך המאומות הללו, אבל מה שאומרים כאן הוא שמדובר בניסיון הפיכה או מהפכה, בגלל שהייתה פלישה בין עם דלתות פתוחות לרווחה שנפתחו למען המפגינים ובין באלימות של חלקם. מה שאנחנו רואים כאן זה דבר חסר היגיון וחסרת פרופורציה לגובה האיום, אבל הדבר הזה מלווה מסע של הכפשה של טראמפ ושל כל מי שהצביע עבורו שנמשך מאז השישי לינואר. עכשיו אנחנו יודעים שבשיטת הממשל בארצות הברית, ברגע שמתחלף נשיא, מתחלפת הרבה מאוד מהפקידות הבחירה, אבל אנחנו נראה הפעם אפילו יותר לעומק את נקרא לזה טיהור של הרפובליקנים בממשל. כן, אבל זה לא רק עניין של טיהור בתוך הממשל. אנחנו רואים שעורכי דין פרטיים מפוטרים מהמשרדים שלהם בגלל שהם במקרים מסוימים תמכו או הגנו על או ייצגו יותר נכון את הקמפיין של הנשיא בכל הניסיונות להטיל ספק ולתבוע זיופים בבחירות בנובמבר. אנחנו רואים שיש אלפי אנשים שקוראים להסרת הרישיון לעריכת דין מסנטורים שבמילוי תפקידם החוקתי כסנטורים ביקשו לערוך דיון בתוצאות הבחירות בחלק ממדינות המריבה בשישי לינואר בגבעת הקפיטול, ועוד ועוד ועוד. אנחנו רואים אנשים שמפטרים המשרות שלהם גם במגזר הפרטי, גם במגזר הציבורי, כתוצאה מהתמיכה שלהם בנשיא טראמפ. זה דברים שמעולם לא היו בארצות הברית. התיאורים האלה, גם הקריאות להכניס את כולם לתוך מחנות וחינוך מחדש של כל התומכים של טראמפ, קריאות כאלה נשמעו, וואו. כן, גם של אנשים שנושאים משרות, גם אנשים שהיו, יש אחד שהיה קולונל במודיעין האמריקני במשך עשורים, ועכשיו הוא קורא גם כן להדחת חברת קונגרס, כדי מישהו, חבר קונגרס שביקש לבחון מחדש את תוצאות הבחירות. כל הסנטורים והחברי קונגרס, כן, שהיו שותפים למהלך של להטיל ספק בתוצאות הבחירות, רואים שהתורמים שלהם עוזבים אותם. באמת מדהים. אני רוצה לסיום, קארל, אני אשאול אותך לגבי אולי מה שאנחנו רואים, זליגה של מה שקורה בפוליטיקה האמריקנית לישראל. אנחנו רואים הרבה קשר, למשל, בין אמצעי התקשורת לפוליטיקאים, כל מיני דברים שאצלנו מעתיקים משם, כמו לכתוב כאילו את העובדות תוך כדי שנתניהו מדבר וכולי. ועכשיו שמענו שגדעון סער מביא יועצים שיעצו בעצם לביידן כדי למשוך רפובליקנים מתמיכה בטראמפ לתמיכה בביידן.
אז מאוד בקיצור, אז אני אגיד, קודם כל, ההתנהלות של התקשורת סביב הבחירות בארצות הברית זה תעודת עניות לתקשורת הישראלית, ובאמת כתב אישום לרשלנות מקצועית בצורה רבתית, וזה משני היבטים. אחד הוא רק לחשוב על מה שהדמוניזציה שהם ערכו לעורך העיתון שלי, ישראל היום, בועז ביסמוט, שהיה נוכח בגבעת הקפיטול בשישי לינואר בזמן המאומות, ודיווח עליהם בזמן אמת, והראה שאנשים שם בכלל לא היו אלימים. וכשהוא בא לרדיו ואמר את הדברים האלו, הם אמרו לו שהוא צריך לשתוק, והתחילו לתקוף אותו. וזה דבר שפשוט, הוא לא חסר תקדים, אבל הוא בלתי נתפס. כן. מצד שני, הכפיות טובה של התקשורת הישראלית, הנשיא טראמפ היה הנשיא הכי טוב לישראל אי פעם, והגיחוך וההכחה, וגם המתקפות על אנשים שמנסים להגיד את הדברים האלו, זה גם כן תעודת עניות. אשר לגדעון סער... ממש ממש במילה, כי אני חייבת לסיים. אז אנחנו, הוא לוקח עכשיו יועצים ממה שנקרא פרויקט לינקון, שזה פרויקט שהוא קם כדי לערוך דמוניזציה ולערוך קמפיין שנאה, כלפי טראמפ וכלפי הרפובליקנים. כן. בעצם העובדה שהוא מביא אותם לארץ מראה שהוא מתכוון לדרדר את הפוליטיקה שלנו לתחתית הבור מבחינת תיעוב ושנאה שהוא הולך להפיץ. כן. כלפי נתניהו, וזה דבר נורא. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. קרוליין גליק, תודה רבה שהיית איתנו ולילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. ואנחנו כרגיל, כבכל לילה לא הולכים לישון רק עם פוליטיקה ועם קורונה וכולי, אלא רוצים קצת להרים את הראש לפני שהולכים לישון, וטיפה רוח, ומצטרף אלינו עכשיו לפסוקו של יום, ברוך בן יגאל, לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. תודה שהצטרפת אלינו, ואיזה פסוק בחרת? אני בחרתי את ספר תהילים, פרק א', פסוק א', וקצת מבית. אשרי האיש, איזה איש שיעמוד עכשיו בפרץ של כל לשון הרע של לצערנו הרב, מערכת הבחירות מביאה איתה אנרגיות כל כך לא טובות בתוך החברה שלנו. אנחנו שוכחים ולא, ושאסור לשכוח שאנחנו עם אחד. כשהבן שלי עמית הלך לאותו כפר ארור, אותו כפר פלסטיני שהמחבל הרג אותו ורצח לי אותו, חשוב שאנשים יבינו שאנחנו עם אחד. כל השיח המתלהם וכל השיח של גידופים וכללות ואיומים, רבותיי, זה לא דרכנו. זה לא דרכנו, ולכן אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, במושב ליצים לא ישב, איפה שאתם רואים שטויות ולשון הרע, זוזו משם, אנחנו עם אחד. אל תשכחו שיום אחד אחרי הבחירות אנחנו נצטרך להיות ביחד. אנחנו נהיה עם אחד גם אחרי הבחירות. לכן, הספר תהילים מחבר אותי מאוד לנושא של הבחירות וכל השיח המתלהם שיש לצערנו הרב היום בתוך שמאל, ימי, דתיים, חילונים, אשכנזים, ספרדים. אני ממש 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 לא מבין את הדבר הזה. ואני ההוכחה לך, אני ההוכחה. כאשר קרה לי האסון ב-12 במאי, כל עם ישראל היה איתי, כל עם ישראל חיבק אותי. מקודם הייתי בשיחה עם חברה טובה, עם מיכל, שיש את חינוך בעצמה, ואמרה לי, תראה מה זה ברוך. ב-12 במאי כל העולם, כולם, כל עם ישראל היה עם אחד. למה אי אפשר, למה צריך אסון כדי להתחבר, כדי להתאחד? למה? ולכן אני חושב שהמנהיגות שלנו מכל הקשת הפוליטית צריכה להוריד את מפלס ההתלהמות. זה לא מוסיף לאף אחד, אנחנו כל עם כך, אחד. כל כך תבינו. מסכימה איתך, ואני חושבת ברוך, הפער שאתה מציג לנו באמת עם כזה כאב בין מה שקורה למשל בצבא, שכולם לוחמים שכם אל שכם, לבין מה שקורה בפוליטיקה שכאילו אמורה לייצג, נגיד הצבא, זה עם ישראל, הוא פער כל כך גדול, והפסוק שהבאת הוא כל כך כל כך מתיישב עם ההמלצה הכי טובה, הפרק הראשון, הפסוק הראשון של ספר תהילים, אשרי האיש שלא הלך בעצת ישרים, בעצת רשעים, ובמושב ליצים לא ישב, ובדרך חטאים לא עמד. אני ממש מודה לך על התזכורת הזאת, רבה. שאין טובה ממנה באמת. תזכרו, אנחנו עם אחד, רבותיי, אנחנו עם אחד. אסור לנו לשכוח את זה, אסור לנו לשכוח.
יש לנו אתגרים גדולים עומדים מולנו, אנחנו לא מוקפים סקנדינבים, ובטח לא מדינות אירופאיות. אל לנו לשכוח את זה. אל לנו לשכוח את זה. אנחנו שולחים את הילדים שלנו לשם, צריך להיות מאוחדים. נכון. כשהילד שלנו שם את המדים, לא אכפת לי מה הוא בוחר ומה הוא חושב, לא מעניין אותי אפילו. אני מחבק את כל חיילות וחיילי צבא הגנה לישראל. ובשבילי כולם, כולם שלי, כולם הילדים שלי, למרות שלצערי הרב, כמו שאת בטח יודעת, אין לי עוד ילדים, אין לי, הקדוש ברוך הוא נתן לי אחד ולקח לי אותו. ברוך בן יגאל, אתה הוכחה שמנהיגים לא צריכים להיות דווקא בפוליטיקה. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך. ותודה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין. נהיה כאן גם מחר בשעה 11 בלילה. להתראות.